NMC שמחים להציג את המופע המקפיץ של השנה. קופצים רוקדים עם דרור עמי. אני דרור עמי, זה הכל וזה השני. עם דרור עמי, הרובוט זץ ושבתאי, הישר מערוץ הכוכבים ויוקיד. זאת ממש משימה. הם פותרים כל בעיה בשירים וריקודים. עם הלהיטים הכי חמים ומקפיצים, הם מתקנים את חללית המוזיקה, והכל בשיתוף הקהל. איזה שיתוף פעולה מצוין! אז למה הגננת? במופע לכל המשפחה, לכל במה ואירוע. אז ניפגש במופע המקפיץ במדינה. מופע חדש, עשיר בקטעים מצחיקים שיעשה לכם שמח. הרגשה של סמים, עושים קצת את הראש במצד החיקויים. אז יקרונו למופע מרגש ובלתי נשכח, עכשיו בעיר שלכם. אז בואי לכאן, סיבוב קטן, אולי נרקוד כמו בהבנה ולא כמו ביוון. הופ הופ, קופצים עד לשמיים, הופ. בואו נטוס בחללית המוזיקה. קדימה, לא תרד! קופצים רוקדים עם דרור עמי. צוות ריקוד לוקח ריקוד! קופצים רוקדים עם דרור עמי.